אוקיי, אז שיעור יהדות והורות לפרשת ויער. השיעור מוקדש לעילוי נשמת רות בת נתן ובנימין בן יוסף, רוח השם תניחם בגן עדן. ולשיעור הזה קראתי קשרים מורכבים. והשאלה שאני מסתובבת איתה כבר שבוע שלם, יותר האמת משבוע שלם, אני כבר חושבת על השיעור הזה עוד מלפני שעשינו את הפרשה הקודמת, זה למה אברהם אבינו התמקח עם הקדוש ברוך הוא לחוס על הרשעים של סדום ועמורה ולא להשמיד את העיר, אבל כשהקדוש ברוך הוא מבקש ממנו קח את בנך, את יחידך, את יצחק אשר אהבת והעלהו לעולה, אין כלום, אין שום דבר, הוא לא מוחה, הוא לא מתווכח, הוא לא מתמקח, שום דבר. שני רבנים אמרו לי, תעזבי את זה, אל דברי על זה בכלל, אל תתעסקי בזה בכלל. אבל אני לא יכולה. אנחנו, ברוך השם, זה פעם שישית כבר שאנחנו עושים את פרשת ויער, וכבר דיברנו על כל כך הרבה דברים, כמה אפשר לדבר על אותם דברים שוב ושוב. ברור שיש המון המון על מה לדבר, אבל בדרך כלל שיעור אצלי מתחיל כשמתעוררת לי שאלה מהתוכן, ואני מנסה לענות לעצמי על השאלה, ודרך זה מתגבש לו השיעור. אז כמובן ש... חשבתי על על הדברים ואמרתי כמובן שיש לנו כאן מסר וכמובן שיש לנו כאן מה ללמוד, ואני כבר הולכת להגיד לכם שזה נושא לא פשוט, ואני מקווה שאיכשהו התשובות שאני מצאתי, שזה בוודאי לא כל התשובות שיש, אלא איזה שהם תשובות, אולי יעזרו גם לכם להסתכל על זה דרך העיניים שלי בצורה טיפה אחרת, אם זה אפשרי. אנחנו חייבים קודם כל לצאת מנקודת הנחה ולהבין שהתורה שלנו זה לא ספר היסטוריה, זה לא אגדות האחים גרים, זה לא סיפורים שככה אמורים לקרוא אותם. התורה שלנו זה ספר של קודים, זה ספר שאי אפשר להבין אותו בלי התורה שבעל פה. אנחנו לא ניכנס כרגע לכל הנושא הזה, גם כי אני לא לגמרי, לא ממש בקיאה בכל העניין, אבל כבר מתוך הדבר הזה אנחנו צריכים להבין שכל הסיפורים שאנחנו לומדים, המשמעות שלהם, התורה מדברת בלשון בני אדם, אבל התורה באה להעביר לנו מסרים שהם מסרים רוחניים. אנחנו יצורים גשמיים שחיים בעולם גשמי, אבל אנחנו בעצם, המהות שלנו היא רוחנית, והעבודה שלנו בעולם הזה היא רוחנית. איכשהו אנחנו צריכים לעשות איזשהו סדר ואיזשהו היגיון בכל הדבר הזה. אז אני מנסה בשיעור הזה, ואני מקווה שתצליחו להחזיק איתי. אז אחרי ההקדמה הזאת אנחנו נתחיל. אז בשבוע שעבר למדנו על הקריאה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שבעצם החלה את הקשר המיוחד שבין בינו לבין הקדוש ברוך הוא. קשר זה שהוא בעצם משלב בין ההתנהלות של הקדוש ברוך הוא בעולמו, כמו שהיה בפרשת בראשית, לבין ההתנהלות של בני האדם בעולם, כמו שהיה בפרשת נוח. בפרשת לך לך נוצר הקישור, נוצר השיתוף הזה שבין הקדוש ברוך הוא לאדם, אבי האומה שלנו, אברהם אבינו, שקראו לו אברהם העברי. למה אברהם העברי? כתוב לנו בראשית רבה, שכל העולם עמדו מעבר אחד, והוא מהעבר השני, ולכן אברהם העברי. הקשר הזה התחיל בקריאה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ועל זה דיברנו קצת בשבוע שעבר. עכשיו אנחנו בפרשה הרביעית כבר של החומש, של חומש בראשית, פרשת ויער, וזאת הפרשה של עקדת יצחק. הפרשה של עקדת יצחק זה פרשה שקוראים אותה כל יום בתפילה, זו הפרשה שמככבת בראש השנה. השופר שאנחנו תוקעים בו קשור לפרשת העקדה, והפרשה הזאת היא בעצם הניסיון העשירי של אברהם אבינו. כתוב במסכת אבות, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו עליו השלום ועמד בכולם, להודיע
כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו השלום. מה אומר לנו הפסוק הזה? אומר לנו שאברהם אבינו במהלך החיים שלו, בקשר שלו, מאז שאנחנו מכירים אותו, התנסה, הוא עבר 10 ניסיונות. ובשביל מה הוא עבר 10 ניסיונות, אומרת לנו מסכת אבות? לספר לנו, להודיע לנו, לידע אותנו, כמה הקדוש ברוך הוא מחבב את אברהם אבינו. בשביל זה הוא עבר את זה. אז פה אנחנו חייבים רק שנייה לעצור ולנסות להבין מה בעצם אומרים לנו פה. מה זאת אומרת להודיע את כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו השלום? הקדוש ברוך הוא העמיד את אברהם אבינו בניסיונות, באתגרים קשים מנשוא, בקשיים עצומים, בתקופות מאוד לא פשוטות שהוא היה צריך לעבור ולאורך זמן, ואת כל זה הוא עשה בגלל שהוא מחבב אותו? כאילו זה מה שאומרים לנו? זה קצת הפוך על הפוך, לא? היינו מצפים שכשמחבבים מישהו, אז מנסים להקל עליו, לעשות הכל כדי שיהיה לו נוח, למנוע ממנו קשיים וכאבים, לא להמיס עליו קושי, כאב, צרות, שברון לב, להפך. אז איך זה מסתדר עם ההיגיון שלנו? אז זה לא, כמובן. כי אנחנו צריכים להבין שההיגיון שלנו לא בהכרח מייצג את האמת. התרגלנו אולי לחשוב בצורה מסוימת, אבל זה לא אומר בהכרח שאיך שהתרגלנו לחשוב, זו צורת החשיבה הנכונה. כל מה שזה אומר זה שהתרגלנו לחשוב ככה, ולכן אנחנו בטוחים שזאת הדרך הנכונה לחשוב, או הדרך הנכונה להסתכל לדברים. אבל אנחנו זכינו לקבל תורה מסיני, את ספר ההוראות האלוקי, והספר הזה באמצעותו אנחנו יכולים ללמוד באמת את האמת על העולם, ישירות ממי שברא אותו, כי קיבלנו את זה ממנו. אז אם כתוב שעשרה ניסיונות שהתנסה אברהם אבינו, זה על מנת להודיע, לידע, כמה הקדוש ברוך הוא מחבב אותו, אז אנחנו צריכים רגע לעצור ולהתבונן עד שנבין את הרעיון הזה. אז כל שבת כבר למעלה מ-12 או 13 שנים, אני קוראת, מצפה בשקיקה, לקרוא את השיעור השבועי של הרבנית ימים המזרחי מהארץ. וכשאני מגיעה לביקור בארץ, אני מקפידה להגיע ביום שלישי בערב שערי חסד, ולשבת ולשמוע אותה בחי. לא מפספסת. ואין כמובן שיעור שמשהו לא מתחדש לי, ואין שיעור שהיא לא עונה לי על איזושהי שאלה שאני מסתובבת איתה, אפילו שהיא לא יודעת שאני שואלת, ואפילו שאני כאן והיא מרחק אוקיינוס ממני. כי זאת התורה, אנחנו יודעים את זה שזאת התורה. התורה מדברת אליי, ודרכה, ואני מאוד אוהבת לשמוע את התורה דרכה, דרך הרבנית, דרך הפריזמה הזאת של הרבנית ימים המזרחי. בשיעור לפני שבועיים לפרשת נוח, אז תמיד כמובן יש משהו שמדבר אליי, ברמה כזו או אחרת, יש לי אפילו כזה פנקס צמיחה של הרבנית ימימה, שהוא מלא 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 דברים שאני כותבת כל פעם, דברים שאני עולים לי מהשיעור שמדברים אליי, אני מכניסה לכאן כבר שנים כל פעם דברים. ובשיעור לפני שבועיים לפרשת נוח קראתי משהו שממש טלטל אותי מבפנים, עשה לי כזה ויש כזה, כמו גל כזה בים שמעיף אותך, לא בצורה רע, בצורה טובה. כי לפעמים יש דברים שאנחנו יודעים, אבל כשמישהו אחר אומר אותם בצורה קצת אחרת, או במילים קצת אחרות, אז פתאום הדבר מקבל איזו משמעות עמוקה יותר בתוכנו, משהו, זה מקבל איזושהי משמעות יותר משמעותית ממה שזה היה קודם. אז זה לא שהקונספט של מה שהיא אמרה היה חדש, אבל האופן שבו היא הביאה את זה, באופן שבו היא מסרה את זה, המילים שהיא השתמשה בהם הדהדו בי בצורה מאוד חזקה. ומאז אני כבר חושבת על הפרשה הזו דרך אגב, מאותו רגע. הרבנית דיברה איפשהו בשיעור על ויתור, על הרעיון של ויתור, על הקונספט של ויתור, על ההבדל בין לוותר לילד או לוותר על ילד. שיש הבדל בין שני הדברים האלה, בין לוותר לו לבין לוותר עליו. היא דיברה על כוח שנקרא כוח דהטריה. זה הכוח שהיא דיברה עליו, זה בארמית כוח של היתר, כוח שנותן, שמתיר, כמו להתיר קשר, אבל גם כוח שמתיר נותן רשות.
ואת הכוח הזה יש בעצם לכל מנהיג, לכל מחנך, כי מחנך הוא מנהיג, ולכל הורה, כי גם הורה הוא מנהיג. היא סיפרה על הרב עובדיה יוסף, היא נתנה אותו בתור דוגמה, כי זה היה בדיוק השבוע של הירצת שלו, שהיה לו כזה כוח חזק מאוד, כוח דהיתרה. למשל, אחד הדברים הידועים על הרב עובדיה יוסף, זכרונו לברכה, שבזמן מלחמת יום הכיפורים, הוא חרש את כל ספרי ההלכה, ומצא דרך להתיר קשרים. איזה קשרים? קשרים של אגונות. מה זה אגונה? אגונה זאת אישה שבעלה איננו, ולא יודעים אם הוא, רוב הסיכויים שהוא לא חי, אבל אין גופה שתגיד שהוא מת. אז אי אפשר להתיר את קשר הנישואים, ולכן קוראים לה אגונה. מה זאת אומרת אגונה? מלשון עוגן. זה כמו סירה שעומדת על המזח, קשורה למזח עם העוגן, והיא לא יכולה לשוט, היא לא יכולה לזוז. היא קשורה ולא יכולה להמשיך במסע חייה, לשוט במסע חייה. והוא חרש את הספרים האלה, את ספרי ההלכה, ומצא דרך להתיר את האגונות, לשחרר את האנשים האלה מבחינה הלכתית, לגמרי הלכתית. והלכה, מאוד חשוב לדעת, זה לא פילוסופיה. הלכה זה שחור ולבן. אין שטחים אפורים בהלכה. זה לא משהו שנתון לוויכוח או לפירוש. הלכה זאת הלכה. והוא מצא את הדרך לעשות את זה, כי היה לו את הכוח הזה, את הכישרון הזה. ובמילים של הרבנית ימימה היא כתבה ככה, כוח היתר הוא גבורה אמיתית של צדיקים אמיתיים. פעמים רבות כל כך זלזלו בכוח היתר של הרב עובדיה, והוא היה אומר, אני מתיר לך, כי אני לא רוצה לוותר עלייך. אצלו לא היה יהודי פשוט. כל יהודי בקצה הפריפריה היה כל כך חשוב לו. אז הוא התאכפץ ממנו ומתח את מילות החוק עד למקסימום, כמו שרק אנשי גבורה מדהימים יכולים לעשות. הוא כאילו ויתר על הקושי והדייקנות והנחרצות, מפני שהוא לא רצה לוותר על אף בן אדם. הוויתור הוא כוח ההיתר. אני מוותרת עכשיו כדי לקבל יותר אחר כך. אז בוא נראה איך זה קשור לענייננו. כי גם בעניין עשרת הניסיונות של אברהם אבינו, אנחנו בעצם מדברים מבחינתי על אותו דבר. עצרנו רגע כדי להבין איך עשרת הניסיונות של אברהם אבינו, זאת הדרך של הקדוש ברוך הוא לידע, להודיע כמה הוא מחבב את אברהם אבינו עליו השלום. כי הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו בעצם כאן, דרך של חינוך, איך מחנכים, איך מנהיגים, איך מגדלים אנשים חזקים, איך מגדלים ילדים חזקים. הוא מלמד אותנו את הכוח של האכפתיות. אם אכפת לי מהילד הזה, אז אני לא אוותר לו על הקשיים שהוא צריך לעבור. אני לא ארפד לו את הדרך מעבר למה שצריך כמובן, כן? אני לא אזרוק ילד שלא יודע לשחות לים בלי גלגל. זה, אנחנו לא מדברים על הדברים האלה. כי אם אני מוותרת לו, לילד, אז אני בעצם מוותרת עליו, על מה שהוא יכול להיות, כי אני עוצרת אותו. הקשיים האלה זה בעצם מה שיבנה את הילד או את הילדה הזאת. ואם אני עוצרת, אם אני לא נותנת לו להתנסות בקשיים האלה, אני בעצם מפריעה לו להתקדם. והוא לא יוכל להגיע למקום שבו לממש את הפוטנציאל שלו, לגלות את הכוחות שלו, למצות אותם ולגלות אותם. בני אדם מתחזקים רק כשהם מגלים כמה הם חזקים. עד שהם לא מגלים כמה הם חזקים, הם חושבים שהם חלשים. מתי אנחנו מגלים את הכוח שלנו? כשאנחנו עומדים מול אתגר שלא עמדנו בו ומצליחים לצלוח אותו, מצליחים לעבור אותו. אז אנחנו מקבלים כוח שלא היה לנו קודם. ועד שאנחנו לא נדרשים לכוח היותר הזה, לכוח הזה שיותר ממה שאנחנו חושבים שיש לנו, עד שילד לא נדרש לכוח הזה של יותר ממה שהוא חושב שיש לו, אז הכוח הזה נשאר בגדר לא קיים. עד שלא מגלים אותו, כמו שמגלים, נגיד ביום שבת מסירים את הכיסוי של החלות ומגלים את החלות, או בפסח מגלים את המצות ברגע שמזיזים את הכיסוי של מעל המצות. מגלים את זה, זה היה קיים, אבל עד שלא נזיז את מה שמסתיר את זה, לא נגלה את זה שזה קיים.
אז ילדים שמודעים לחוזק הזה שלהם, יש להם כלים בתוכם להתמודד עם העולם, להתמודד עם דרישות החיים. אבל כדי שילד יגלה את החוזקים האלה ואת הכוחות האלה שקיימים בו, הוא צריך איזושהי התנגדות. בדיוק כמו בחדר כושר. שריר לא מתפתח עד שלא מפעילים עליו כוח התנגדות. וגם שרירי הנפש עובדים באותו אופן. בוא נחשוב רגע על העניין הזה טיפה. נגיד שעומדת על הרצפה שקית עם מצרכים, ואני אומרת לך שיש בשקית הזאת 5 קופסאות שימורים. ואני מבקש ממך ללכת להרים אותה. באופן אוטומטי, בלי שבכלל חושבים על זה, את כבר מעריכה בצורה לא מודעת מה הכובד של השקית, וכשאת ניגשת להרים, את מגייסת את הכוח שאת צריכה בשביל להרים את המשקל שאת חושבת שנמצא שם. אנחנו אפילו לא שמים לב שאנחנו עושים את זה. כי אם אני אגיד לך, יש שם 4 שקיות ובכל שקית יש 5 קופסאות שימורים, את תעשי בדיוק את אותה פעולה, אבל את תתכנני לגייס יותר כוח ממה שגייסת בשביל שקית אחת. אבל אם אני אבקש ממך ביד אחת להרים 15 שקיות כאלה, מה יקרה אז? רוב הסיכויים שאת תגידי, אני לא יכולה. זה כבד מדי בשביל, אני לא יכולה להרים את זה. עוד לא ניסית, את לא יודעת אם את יכולה באמת או לא, מראש החלטת שאת לא יכולה. למה החלטת מראש שאת לא יכולה? כי ניסיון העבר שלך מלמד אותך כמה כוח יש לך, ואת מעריכה את הכוח שיש לך, ולפי הניסיון החיים שלך והידע שלך על הכוח שלך, את יודעת שאת לא מסוגלת ביד אחת להרים 15 שקיות עם, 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 עם קופסאות שימורים. אז רק שנדע רגע על איזה משקל אנחנו מדברים, כשתבינו שאני מדבר אתכם בהיגיון, עם כל קופסת שימורים נגיד שוקלת 0.5 קילו, אז כל שקית יש בה 2.5 קילו, 15 שקיות זה 37.5 קילו, זה הרבה להרים ביד אחת. באמת צריכים להיות ג'ון גיבור בשביל להרים את זה, לא כל אחת מסוגלת להרים כזאת כמות וביד אחת, גם לא כל אחד. אבל אם אני אגיד לך תרימי את זה בשתי ידיים, או אני אשים את זה בקופסה ואני אגיד לך תרימי את הקופסה, אז זה כבר סיפור אחר. פתאום את תגידי רגע, אולי אני כן יכולה, כי בצורה הזאת יש יותר אפשרות להרים יותר משקל. ואם תנסי, את תגלי שאת יכולה, בטוח את יכולה, כי את יכולה הרי להרים ילד, וילד שוקל בערך משהו כזה. כל אחת מאיתנו יכולה להרים ילד. ועכשיו, אחרי שהרמת, את יודעת שאת מסוגלת להרים כזאת כמות. לפני דקה חשבת שאת לא יכולה, עכשיו את יודעת שאת יכולה. זה בעצם דוגמה בשביל להמחיש לנו את העובדה שאנחנו מתחזקים רק כשאנחנו מעיזים לנסות משהו שאנחנו חושבים שאנחנו לא יכולים. רק אז. עכשיו, אף אחד בהתנדבות לא עושה את הדברים האלה. רק כשהחיים מזמנים לנו את הקשיים האלה, או את האתגרים האלה, כדי לעבור הלאה את החיים, אין לנו ברירה אלא להתמודד עם הקושי הזה, וכשאנחנו מתמודדים עם הקושי הזה, אנחנו מתחזקים. אז אנחנו מבינים שהורה שאוהב באמת את הילד שלו, לא יפריע לילד שלו להתחזק. זה כמו דייג אוהב דגים. אוהב, אז למה הוא אוכל אותם? איזה מין אהבה זאת? אם היית אוהב אותם, לא היית אוכל אותם. אתה אוהב לאכול דגים, אתה לא אוהב דגים. אז אנחנו מדברים על אותו עיקרון. האהבה כאן, הביטוי של האהבה כאן, הוא דווקא עשייה שנראית לכאורה כאילו היא לא אהבה, אבל זאת באמת אהבה. ילדה שמתחילה ללכת, ילדה בת שנה, שמתחילה ללכת, צועדת כמה צעדים ונופלת, היא תקום לבד. אם לא יפריעו לה. אבל אם אמא שלה או אבא שלה ירוצו וישר יגידו אוי ובוי ויקימו אותה, היא לא תדע שהיא יכולה לקום לבד. בפעם הבאה שהיא תיפול, היא תסתכל לצד לראות עם מי בא להרים אותה. כי היא לא גילתה שהיא יכולה לקום לבד, היא צריכה לגלות שיש לה את הכוח הזה. הדרך היחידה לגלות את זה, זה אם לא יפריעו לה לגלות אותו. איך לא מפריעים? בזה שלא עושים בשבילהם, אלא נותנים להם לבד. הם רואים, אם הם מעניינים מתוסכלים ולא מסוגלים, אז כמובן שניגשים לעזור להם, אבל ברמה שהילד מסוגל, צריכים לתת לו לנסות, להתנסות. אותו דבר עזרה בשיעורי בית. הרבה פעמים הורים קוראים לעזרה לשיעורי בית בזה שהם עושים את השיעורים של הילדים. לא באמת כותבים אותם, אבל אין להם זמן וממהרים, ויאללה, נו, נותנים להם את התשובות ומזרזים אותם וצ'יק צ'יק, והילד לא באמת מתמודד עם החומר שהוא צריך ללמוד. הוא לא באמת עושה שום דבר.
הוא לא מגלה את היכולת שלו, הוא לא יודע שהוא יכול. וכשילדים לא, מבינים שהם לא יכולים, באיזשהו שלב הם מבינים שהם לא יכולים, באופן הזה, אז הם מבטרים. ויתרו עליהם, אז הם מבטרים גם. וזה הרעיון הזה של הלוותר. לוותר לילד על התמודדות עם קשיים, זה לוותר עליו. על מה שהוא יוכל להיות, על מה שהוא יכול להיות, אם נאפשר לו לגלות את מה שיש בתוכו. כי בוודאי שיש בתוכו את הכוחות להתמודד עם מה שיש לו בחיים. אחרת זה לא היה מגיע. יש אם הורים מעבירים את המסר לילד בזה שהם עוזרים לו כל הזמן במרכאות, אז הם בעצם מעבירים לילד את המסר, אני לא מאמין שאתה יכול. כי אם הייתי מאמין, לא הייתי עוזר לך כל הזמן. ובאיזשהו שלב הילד יאמין לזה שהוא לא יכול. ואז לא רק שאנחנו מבטרים, גם הוא מבטר. הוא כבר לא מתאמץ יותר, הוא לא מנסה אפילו. יש סיפור נהדר שאני מאוד אוהבת, על להקה של צפרדעים שטיילו ביער. ופתאום שתיים מהצפרדעים נפלו לבור מאוד עמוק. כל שאר הצפרדעים התגודדו סביב שפת הבור, והצטקלו וראו שהבור מאוד עמוק, והם הבינו שאין סיכוי שהצפרדעים האלה יצאו משם אי פעם, והם התחילו לנופף להם בידיים ולצעוק לשתיים שבתוך הבור, עזבו, אין טעם לנסות בכלל, אין סיכוי שתצאו מזה בחיים, אתם נחשבים כבר כמתים, חבל לכם בכלל להתאמץ, והם צועקים להם כדי שהם ישמעו, שתפסיקו לנסות לקפוץ. והשתיים האלה בתוך הם מנסות לקפוץ לצאת מהבור, כי הם לא רוצות לוותר על החיים שלהם בכזאת קלות, ומתעלמות מהצעקות וממשיכות לקפוץ ולקפוץ. והצפרדים שמחוץ לבור ממשיכות לצעוק להם ולעשות סימנים עם הידיים, בחיים לא תצאו מכאן, עזבו, לא צריך, לא כדאי. באיזשהו שלב אחד הצפרדים באמת התייאש, הפסיק לנסות לקפוץ, באמת בסופו של דבר כמובן שהוא נשאר בבור, לא יצא ממנו ובאמת מת. אבל הצפרדע השני לא הפסיק, למרות שהם צועקים ולמרות שהם עושים לו סימנים עם הידיים, למרות הכל הוא המשיך לנסות לקפוץ, ובסופו של דבר הוא הצליח להרביץ איזה ניטור מארץ הניטורים והצליח לצאת מהבור. לא להאמין. הצפרדים ניגשו אליו, אמרו לו, איך עשית את זה? אז הוא מסמן להם ככה, הוא אומר, אני לא שומע, אני לא שומע. הוא היה חירש, הוא לא שמע מה הם אמרו, הוא רק ראה את הסימנים שלהם עם הידיים והוא חשב שהם מעודדים אותו לצאת. הוא לא ויתר כי הוא חשב שלא ויתרו עליו, אז הוא לא ויתר. השני הבין שוויתרו עליו, אז הוא האמין להם והם לא יצא. אבל הצפדע השני שלא שמע, רק ראה, אמר, איזה יופי, הם מעודדים אותי, יאללה יאללה. אז אני עשה את כל המאמצים והצליח לצאת. סיפור נורא נחמד. אז אנחנו חוזרים לאברהם אבינו, ואנחנו בעצם מבינים שגם הקדוש ברוך הוא לא ויתר לאברהם אבינו. אנחנו מדברים בעצם על אותו דבר. הוא כל כך אוהב אותו, כל כך מחבב אותו, שהוא נתן לו 10 ניסיונות לעמוד בהם. 10 ניסיונות לגדול, 10 ניסיונות לגלות את הכוחות שתמונים בו. כתוב בפרקי דרבי אליעזר, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולן. והרמב״ם מפרט לנו את הניסיונות. אחד, לך לך מארצך, שבוע שעבר דיברנו על זה. שתיים, הרעב שהיה בארץ ואברהם מוכרח לרדת מצרימה. שלוש, כששרה נלקחה לבית פרעה. ארבע, המלחמה שלו עם 4 המלכים. חמש, הניסיון של לקחת את הגר לאישה אחרי שלא נולד לו ילד משרה. שש, ברית מילה בגיל 99. שבע, לקיחת שרה לבית אבימלך, שזה עוד ניסיון אחד, ניסיון השביעי. ניסיון השמיני, גירוש הגר, שמאוד היה לא פשוט. ניסיון תשיעי, הרחקת בנו ישמעאל. והניסיון העשירי, עקדת יצחק. וכשרבי אליעזר מתחיל לפרט את הניסיונות, יש לנו עוד 10 דקות מודיעים לי, כשרבי אליעזר מתחיל לפרט את הניסיונות, הוא כותב נס ראשון, נס שני, נס שלישי וכך הלאה.
והיינו מצפים שיכתוב ניסיון ראשון, ניסיון שני, ניסיון שלישי. למה, איך ניסיון נהיה נס? איפה הקפיצה הזאת? אז אנחנו יודעים שכתוב שבמקום שבו עומדים בעלי תשובה, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. למה זה? כי כל ניסיון שאנחנו עוברים הוא בעצם אמצעי לעליית מדרגה. אם לא נעבור את הניסיון, נשאר על אותה מדרגה שהיינו בה, שאנחנו נמצאים בה. לא נעלה, לא נתפתח, לא נצמח. אם בוחרים להתמודד עם הניסיון, ואם עומדים בו, אז בשפו של דבר באמת עולים מדרגה, ועולים למקום יותר גבוה מאיפה שהיינו בו קודם. ואז אנחנו יודעים גם כבר, שעם הניסיון מקבלים גם את הכוחות לעמוד בו. הקדוש ברוך הוא לא נותן משימה, בלי לתת לנו גם את הכוח להשלים את המשימה הזאת. בדיוק כמו שמורה בבית ספר, לא ייתן לילדים משימה שהם לא יכולים לבצע. הוא ייתן להם משימה אולי מאתגרת, הוא ייתן להם משימה אולי שדורשת מהם טיפה יותר ממה שהם רגילים לעשות כדי לעזור להם לגדול ולהתפתח, אבל מורה לא ייתן לתלמידים שלו משימה שהוא לא יכול. כן? אף מורה לא ייתן בכיתה, לא יודעת, כיתה ו', לא יודעת, משוואה בסטטיסטיקה. לא יעשו את זה, זה לא מתאים, הם לא יכולים. יתנו להם בכיתה ו', תרגילי חילוק, חיבור, לא יודעת, אחוזים, מה הם עושים בכיתה ו', ויתנו להם דברים ברמה שלהם, דברים שהם יותר קשים ממה שהם עשו בכיתה ה', אבל דברים יותר קלים ממה שהם יעשו בכיתה ח', כל פעם עולים שלב. אז הקדוש ברוך אותו דבר, הוא לא נותן לנו ניסיון, בלי לתת לנו את העצומות הנפש ואת הכוחות לעבור ולצלוח, להצליח את הניסיון. וכשמעלים משהו למעלה, בעברית זה להעלות על נס. כמו שכתוב בפרשת חוקת, ויאמר השם אל משה, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. יש את הסימן הזה שהרבה מקומות ברפואה שמים אותו, שזה הנחושתן שמשה רבנו הכין, והוא הרים את זה כלפי מעלה, כדי שאנשים יסתכלו למעלה, ומי שהרים את העיניים למעלה, שזה בעצם היה להרים את העיניים לקדוש ברוך הוא, נרפא מהמגפה שהייתה אז במחנה. וגם אנחנו מכירים את זה מהשיר, עשו ציונה נס ודגל, שזה נס, זה סינונים לדגל. אז בכל התנ"ך אין את המילה ניסיון, היא לא קיימת המילה הזאת, זה בן יהודה המציא לנו. יש לנו נס ויש לנו ניסה, אבל אין את המילה ניסיון. אז הניסיון שלנו בעצם הוא נס. והאלוהים ניסה את אברהם, ניסה, נתן לו את האופציה לעלות מדרגה, לעלות על נס, להרים על נס. והיום אנחנו גם יודעים שמי שמקבל ניסיון ומי שעומד בניסיון באמת נעשה לו נס, מיריקל. למה? כי הוא מגלה עוד הפעם הגילוי הזה שיש בו הרבה יותר ממה שהוא חשב שיש בו. הוא עולה גבוה יותר, כמו דגל, כמו שמרימים את הדגל אל התורן, עולים גבוה יותר, שמגלים שאנחנו יכולים יותר ממה שחשבנו. ובניסיונות כמובן לא כל מדרגה שווה, יש מדרגות נמוכות מאוד ויש מדרגות גבוהות מאוד, ומי שעומד בניסיון עולה ממדרגה נמוכה למדרגה גבוהה יותר. וגם מי שעומד במקום מאוד מאוד נמוך ועומד בניסיון מאוד מאוד קשה, מצליח לעלות מאוד מאוד גבוה. וכזאת קפיצה, אפילו צדיקים גמורים לא יכולים לעשות. למה? מכיוון שהם מעולם לא עמדו במקומות כל כך נמוכים. לכן אומרים, במקום שבו בעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. למה? כי הם עולם לא עמדו במקום כל כך נמוך, ואין להם את היכולת לעשות את הקפיצה העצומה הזאת. יש סיפור ידוע על הרבי מלובביץ' שהגיע אליו פעם בחלוקת הדולרים, איזה בחור צעיר, ואמר לו, רבי, אני יוצא עם גויה. אז הרבי ענה לו, אני מקנה בך. והוא עמד עמום, מה אתה מקנה בי? אז הוא אמר לו, אני מקנה בך שיש לך את הניסיון הזה, כי עם הניסיון הזה אפשר להגיע מאוד גבוה, אני בחיים לא יהיה לי כזה ניסיון. אז על זה אנחנו מדברים. אז כמובן שלצדיקים יש כמובן את היכולת להגיע לגבהים הרבה יותר גבוהים, מכל מדרגה שהתחיל מישהו שהוא מאוד נמוך, אבל קפיצות כאלה עצומות רק באמת בעלי תשובה יכולים לעשות.
אז הניסיונות הם ניסים, כי כל אחד מהם מעצים ומגדיל ומחזק את האדם מעבר לגבולות של עצמו, באופן שהוא לא יכול היה לעשות בלי הניסיונות האלה. אבל אנחנו עדיין שואלים את השאלה שאיתה פתחנו את השיעור. איך זה יכול להיות שאיש החסד העצום הזה, אברהם אבינו, התמקח עם הקדוש ברוך הוא שלא להשמיד את סדום? אבל כשהקדוש ברוך הוא ציווה עליו ללכת ולהקריב את הבן שלו לעולה, הוא לא רק שהוא לא אמר כלום, הוא גם יזדרז לעשות את זה. הוא לא יתווכח, לא יתמקח ויזדרז. אז אנחנו רואים שבפרשה שלנו יש לאברהם, איש החסד, קושי מאוד גדול לקבל את העובדה שהקדוש ברוך הוא מוכן להשמיד עיר שלמה על כל תושביה, והוא עומד ומתמקח ממש לאורך 9 פסוקים עם הקדוש ברוך הוא, 9 פסוקים, זה המון. ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע? לא יכול להיות שכל האנשים בעיר הזאת רשעים. אתה באמת מתכוון להשמיד את כל העיר הזאת, למרות שאולי יש בה צדיקים? איך אתה נותן לצדיקים למות יחד עם רשעים? לא מגיע לעיר להינצל בזכות הצדיקים שישנם בה? והוא אומר לו אברהם, אברהם אומר לקדוש ברוך הוא, חלילה לך מעשות כדבר הזה, להמית צדיק עם רשע. והיה הצדיק רשע, חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? איך זה יכול להיות, שואל אברהם אבינו, שהשופט של כל העולם ישפוט בכזו צורה לא הוגנת? לא מסתדר לו. ואז הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, ואם יהיו 50 צדקים, תוותר להם? תוותר על ההשמדה של העיר? ויאמר השם, אם אמצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום בעבורם. או הקדוש ברוך הוא ענה לו, אם יהיו 50 אנשים צדיקים בסדום, בזכותם אני לא אשמיד את העיר. ואברהם מתפתל מאוד באינוחות, אבל הוא לא מוכן לוותר על התפילה שלו, על התחינה שלו, על האנשים של העיר הזאת. ויען אברהם ויאמר, הננה הועלתי לדבר אל אדוני, ואנוכי אפר ואפר. הוא אומר לו, אני יודע שאני כלום, ואני רק אפר ואפר, אבל אני לא יכול שלא, אני חייב. ואם יהיו 45 צדיקים, אז מה? אז הקדוש ברוך אומר, טוב, גם אם יהיו 45 אני לא אשמיד. ומה לגבי 40? שואל אותו אברהם. אבל גם אם יהיו 40 אני לא אשמיד. ומה לגבי 30? גם 30 אני לא אשמיד. ו-20? גם 20 אני לא אשמיד. אני אומרת לכם, תקראו את זה. זה אשכרה, ככה הולך הוויכוח ביניהם. ו-10? שואל אברהם. ויאמר, לא אשחית בעבור ה-10. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אני אמצא 10 צדיקים בסדום, אני אציל את כל העיר בזכותם. הוא אומר לו, אני אציל. אם יהיו צדיקים, אני אציל. ואז אנחנו מגיעים לניסיון העשירי והאחרון. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר, הנני. ויאמר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ואהלהו שם לעולה על אחד ההרים אשר אומר אליך. הנה, וכאן אברהם לא מוחה, לא שואל, לא מתפלל, לא מתמקח, הוא פשוט עונה, אני כאן, אני מוכן ומזומן לעשות כל מה שידרש ממני. הוא עונה, הנני, במילה אחת, הנני. כאן להבדיל מהאופן שבו התווכח איתו על סדום, פה הוא פשוט עונה, הנני, אין שום איסוס, שום דבר. ועוד כתוב, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם את פני השם. וישכם אברהם בבוקר ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר, שם על שכמה ואת הילד, ותלך ותיטה במדבר. כל הזמן מספרים על איך הוא משכים. וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק בנו, ויבקע עצי עולה, ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוקים. אברהם מזדרז לעשות את הדבר הכי בלתי אפשרי בעולם, כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, והוא עושה את זה בלי תהיות ובלי שאלות. לפחות הוא, כל מה שהוא אומר זה הנני. אז הנה, אנחנו נגמר לנו הזמן, ואנחנו צריכים לפתוח את זום עוד הפעם. אז יש לנו את ההפוגה הקלה הזאת
באמצע המתח. זה כמו סדרה בהמשכים. אנחנו צריכים לחכות לפרק הבא. וכמו בזום, שנייה, זה תכף, זה נטען, תכף אנחנו ממשיכים. פעם שהייתה טלוויזיה ולא היה זום, אז היינו צריכים לחכות שבוע שלם בין פרק לפרק. היום לא מחכים יותר שבוע, שבוע, שבוע בין פרק לפרק. אני אומרת בדיוק שההמתנה הזאת שלנו כאן, זה כמו שבזום מחכים רגע שהפרק הבא של הסדרה ייתאם. ופעם לפני הרבה שנים שהיה לטלוויזיה עם ערוץ אחד, היינו רואים דאלאס פרק ומחכים שבוע שלם לסואלן מה היא תעשה בפרק הבא. כאן אנחנו בצ'יק עוברים לפרק הבא. אז באותו אופן שבו אברהם הזדרז לשרת את העוברי האורח שעברו ליד האוהל שלו כחום היום, ביום השני אחרי ברית המילה, בצי הכאבים, הוא רץ, וייר אליו אדוני בעולנו ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. וישא עיניו וייר, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וייר, וירץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ואחר כך הוא רץ להכין להם אוכל. ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, וייתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. וזה לא מובן בכלל. איך אתה רץ בשביל המלאכים, בשביל המלאכים האלה, בשביל הנשים, אתה לא יודעת שהם מלאכים, ואתה רץ וממהר לעקוד את בנך, אבל על אנשי סדום אתה מתמקח, משהו כאן לגמרי לא מסתדר. רשי דרך אגב, אם אנחנו מסתכלים על רשי, רק על רשי, אומר שהקדוש ברוך הוא בעצם לא ביקש מאברהם אבינו לשחוט את יצחק בנו. הוא ביקש ממנו לעקוד אותו, במובן של לקשור אותו. במילים של התורה, לעקוד זה לקשור. ובמילותיו של רשי, והעלהו, לא אמר לו הקדוש ברוך הוא שחטהו, לפי שבאמת לא היה חפץ הקדוש ברוך הוא לשוחטו, אלא להעלהו להר על דעת לעשותו עולה, ומשהעלהו הרי מיד אמר לו הורידהו. הכוונה של הקדוש ברוך הוא בשום פנים ואופן לא הייתה לשחוט, אלא רק לבצע את המסע הזה, לעלות אל ההר ולקשור אותו. זהו, זה מה שקדוש ברוך רוצה. היוזמה דרך אגב לקחת את המאכלת ולהקיז מעט דם מיצחק הייתה יוזמה של אברהם, הוא לא הצטווה על זה בשום מקום. ואנחנו גם רואים שהקדוש ברוך הוא מיד לא מסכים, זה לא מה שהוא רוצה. מיד נשלח לו מלאך שאומר אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. וגם במקרה הזה אברהם לא שואל שאלות, הוא לא מהרהר אחרי הקדוש ברוך הוא, וגם הפעם הוא עונה הנני, מוכן ומזומן לכל דבר שהקדוש ברוך הוא יבקש ממנו. ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים ויאמר אברהם, אברהם, ויאמר הנני, אותה מילים כל הזמן, הנני, הנה אני כאן, אני מוכן ומזומן ומתייצב, זהו. קראתי פעם באיזשהו מקום קונספט מאוד מעניין, שיש ביהדות עניין, שבכל מה שזה קשור לעצמך, לעצמנו, אנחנו אמורים לקבל את הדין באהבה, בבחינת כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה הוא עושה. אבל כשזה קשור באחרים, אפשר, מותר ואפילו צריך לבכות ולהתחנן לקדוש ברוך הוא שיבטל את הגזרה. הפכתי את העולם, אני נשבק לכם, לחפש את המקור של הדבר הזה שאני זוכרת שקראתי באיזשהו מקום, ואני לא זוכרת איפה. חיפשתי באינטרנט, בדרך כלל שאני זוכרת אפילו דברים במעורפל, אני מצליחה איכשהו באינטרנט למצוא אותם, איכשהו. הפעם גורנישט, שאלתי שני רבנים ורבנית אחת, לכולם אמרתי, הם אמרו כן, מוכר לנו מה שאת אומרת, אבל אף אחד לא, זה מין עבדה כזאת, זה הלך לאיבוד, אין, לא מוצאת את זה. אז אתם מכירות אותי כבר מספיק זמן ואתם יודעות שאני לא מביאה שום דבר בלי סימוכין, ואני לא מביאה שום דבר בלי מקורות, וכשזה מחשבה שלי שהיא לא עם מקור מוסמך, אני מציינת את זה בפירוש, אני לא ממציאה דברים. אז אני מבטיחה לכם כאן בלי נדר שקראתי את מה שאני אומרת לכם במקום מהימן, ובעזרת השם אני אמצא את העבדה ואני אעדכן גם אתכם, אבל כרגע אין לי לומר לכם איפה זה. מה שזה יותר חשוב זה הרעיון המופלא הזה שנותן לנו הסבר, איזשהו הסבר, לפחות זווית של הסבר, על הסתירה הזאת שעומדת בין ההתנהגות של אברהם
לגבי אנשי סדום, לבין ההתנהגות שלו לגבי הבן שלו, לגבי הציווי של הקדוש ברוך הוא להעלות את בנו לעולם. לפחות זה נותן לנו איזשהו הסבר, הקונספט הזה, של כל מה שקורה לנו באופן אישי, אנחנו אמורים לקבל בהכנעה, אבל בהחלט מותר, צריך ורצוי להתפלל עבור אנשים אחרים, ולבקש עבור אנשים אחרים. זה לא, התפקיד שלנו כאן בעולם הזה זה לקבל בהכנעה את הקדוש ברוך הוא, את מה שהוא נותן לנו. אבל אם אנחנו רואים שנגרם איזשהו צער לבן אדם אחר, עזוב תעזוב עמו, לא, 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 לא להניח לו. אם אנחנו רואים שבן אדם זקוק לעזרה, צריך לעזור לו, בין אם זה באופן פיזי ובין אם זה בתפילה ובין אם צריך לזעוק על איזושהי עוולה שנעשית. אז עזוב תעזוב עמו. אבל לגבינו, אנחנו אמורים לקבל בהכנעה גם דברים שלא ברורים לנו. למה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא אמר לנו. ואנחנו כולנו בניו של אברהם אבינו. וכתוב גם שמעשה אבות סימן לבנים. אז אברהם אבינו סלה לנו את הדרך, לא רק בדוגמה אישית, אלא בעצם זה שהוא רכש כוחות והוריש לנו אותם. ממש הוריש לנו אותם גנטית. זה טבוע בנו מכיוון שאברהם אבינו הוא אבא שלנו, הוא אבי האומה. ומה שהוא עשה, מעשה אבות סימן לבנים. אברהם העברי, שכל העולם עומד מעבר אחד, והוא עומד מעבר השני, הוריש לנו את הכוחות לעשות בדיוק אותו דבר. לעמוד מול כל העולם. במשך 3,300 שנה בערך, אנחנו עם קטן, שהוא פחות מ-2% או 0.2%, משהו כזה מכל העולם, עומד מול כל העולם. וכנגד כל הסיכויים גם שורד, כאילו שזה בכלל לא, מעצמות קמו ונפלו בזמן הזה, ואנחנו כאן, מהעבר השני, כל הזמן מהעבר השני. אברהם אבינו יצא נגד כל העולם, כולל אבא שלו ואמא שלו. הוא ראה את הסדר המופלא הזה שיש בעולם, והוא הבין שיש לעולם הזה מנהיג. הוא היה פילוסוף שהוא חקר ללא לאות את כל הרעיונות הפילוסופיים האלה, כדי למצוא תשובות לגבי העולם שבו הוא חי. הרי לא יכול להיות שהפסלים האלה שבן אדם עושה, הם מה שאחראים לכל הדבר המופלא הזה שאנחנו חיים בתוכו. אז אברהם אבינו מתנסה בעשרה ניסיונות, שהמהות שלהם, של כל הניסיונות האלה, זה התנתקות והתחברות. כל הזמן התנתקות והתחברות. התנתקות מהסביבה ומההשפעות שלה, והתחברות לקדוש ברוך הוא ולעולם שלו. כל הניסיונות עושים בדיוק את אותו דבר. הרב חנניה מלכה כותב, אם נתבונן מהו המכנה המשותף של עשרת הניסיונות האלה, נגלה כי עיקר עניינם של ניסיונות אלו היה לבודד את אברהם אבינו מכל העולם, הן בידוד פיזי והן בידוד מחשבתי, על מנת שיוכל להידבק בבוראו. אז אנחנו רואים את זה החל מהניסיון הראשון של לך לך, וקלה בניסיון האחרון של כך נעת בנך. בכל פעם אברהם אבינו עולה עוד מדרגה ועוד מדרגה, עד שהוא מגיע ליכולת המוחלטת הזאת של התמסרות מוחלטת לקדוש ברוך הוא, עד שהוא מוכן בהינני לקחת ולהעלות את בנו לעולה. הוא עונה מיד, הוא לא מהסס, והוא מזדרז להסביע את הרצון של הקדוש ברוך הוא. אז הרב אלי מנצור, הוא שואל, איך זה יכול להיות, כן, אותו רעיון, שעם קטן שמפוזר בכל העולם ומתבולל בקצב מפחיד, ועושים בו פרעות והורגים מחלקים גדולים ממנו, עדיין שורד לאורך כל הדורות. איך זה יכול להיות שהוא לא נכחד? איך זה קורה? והוא אומר, אברהם אבינו עליו השלום, במעשים הספציפיים האלה שלו, הוריש לנו, לכולנו, לכל העם היהודי, קוד גנטי, שמאפשר לנו להיות נפרדים, שמאפשר לנו להיות שונים, שמאפשר לנו להיות אחרים, כן? לשחות נגד הזרם, להיות עבריים. כי התורה לימדה את אברהם ואותנו כצאצאים שלו, איך שומרים על הזהות שלנו, איך נשארים מופרדים, איך נשארים מובדלים, איך נשארים קדושים, על ידי שאנחנו שוחים נגד הזרם, על ידי זה שאנחנו מתנתקים מתרבות, מחברה, אפילו מהקודים החברתיים של הארץ שבה אנחנו חיים.
זה ב-DNA שלנו למסור את נפשנו על קידוש השם. לא להיגרר אחרי הסביבה, לא להיות מושפע מהסביבה, לא להיות מושפע מהתרבות. וגם כשאנחנו בתוך כל הגויים, לשמור על הנפרדות הזאת שלנו, כי זאת הירושה שקיבלנו מאברהם אבינו. אז הוא אומר, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואברהם עשה את זה פשוט ובתמימות, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו. רק כי הוא ככה אהב את הקדוש ברוך הוא והיה מוכן לעשות בשבילו את הכל. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. השם אמר לי, אז אני הולך, אני לא שואל שאלות. ויאמר, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ואהלהו שם לעולה על אחד ההרים אשר אומר אליך. ואברהם לא שואל ולא מוחה ולא מתמקח ולא מתפלל. הוא עוד הפעם פשוט עונה, הנני, אני מוכן ומזומן ומיד לעשות כל מה שידרש ממני, הנני. אז אברהם עבר את כל מה שהוא עבר, כדי שאנחנו הצאצאים שלו, הבנים שלו, נוכל בעוד כמה דורות לעמוד למרגלות הר סיני ולעשות בדיוק את אותו הנני. והנני שאנחנו עשינו קראו לו נעשה ונשמע. בלי לחקור, בלי לשאול, בלי לברר, אנחנו פשוט מוכנים ומזומנים, כי הוא עשה את זה, הוא עשה את זה והתווה לנו את הדרך. הוא התאים לנו את זה בתוך המטען הגנטי שלו. הוא הוריש לנו את היכולת הזאת להיות תמים תהיה עם השם אלוקיך. בלעדיו, בלי ההקרבה הזאת של אברהם אבינו, לא היינו יכולים להיות מין עם כזה שכבר 3,300 שנה בערך דבק במורשת של אבותיו שקיבל בהר סיני. 2,000 שנות גלות, ושום דבר לא השתנה. בלי אינטרנט, בלי טלפונים, בלי שום קשר. קהילות של יהודים בכל רחבי העולם שמרו בדקדקנות על אותם הלכות ועל אותה תורה, בלי שום שינוי. למה? כי זה הדבקות של אברהם אבינו, של הנני, אני עושה מה שאומרים לי ולא שואל שאלות. אברהם, עבד האלוקים, היה מוכן לעמוד בכל הניסיונות האלה כדי לסלול לנו את הדרך. את היכולת שיהיה לנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא בדיוק באותה צורה, באמונה שלמה, באמונה תמימה, שהיא בראש וראשונה קודם כל מחויבות, מחייבת אותנו, האמונה הזאת, בציות טוטלי. שזה הביטוי בעצם של האמונה שלנו באל אחד. אז אברהם אבינו מנחיל לנו את היכולת הזאת, את יכולת ההכנעה. וזה בעצם משהו שהוא היה מוכן לעשות בשביל צאצאיו. להראות לקדוש ברוך הוא שהוא מוכן להקריב את מה שיש לו, רק כדי להנחיל לדורות הבאים את היכולת הזאת, שעד היום אנחנו אוחזים בה, שהעיקר זה המעשה. לא ההבנה, לא התיאוריה, אלא העיקר זה המעשה. כתוב בפרקי אבות, ולא המדרש הוא העיקר, אלא המעשה. המעשה הוא העיקר. בעולם הזה, בסופו של דבר, הכל חייב להתרגם מרמה של תיאורטי לרמה של מעשה. העשייה בפועל היא בעצם מה שהכי חשוב. זה מה שבעצם קושר אותנו לקדוש ברוך הוא, מצווה מלשון צוותא ביחד. זה מה שקושר אותנו גם אחד לשני. העשייה בפועל. לא מספיק להגיד לבני הזוג שלנו שאנחנו אוהבים אותם. אנחנו צריכות לעשות מעשים שיראו להם שאנחנו אוהבים אותם. ולהפך, בן הזוג זה לא מספיק שהוא יגיד, את יודעת שאני אוהב אותך. לא, זה לא, אני לא יודעת. תראה לי שאתה אוהב אותי. תעשה דברים שיראו לי שאתה אוהב אותי. זה לא מספיק להגיד את זה. צריכים לעשות מעשים. ואותו דבר לגבי הילדים שלנו. אנחנו צריכים להראות להם שאנחנו אוהבים אותם על ידי עשייה. לא על ידי דיבור. דיבור זה קל לעומת עשייה. דיבור זה דננה וגמרנו. אבל לעשות דברים, לעשות דברים, להקדיש זמן, לעשות דברים שמוכיחים שאנחנו אוהבים. כי העיקר זה לעשות, זה העיקר. אז כל מה שבעצם נותר לנו זה פשוט ללכת, ללכת בעקבות אבות אבותינו, בעקבות שהם השאירו לנו. כמו שכתוב בשיר השירים, אם לא תדעי לך יפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. ומסביר לנו הרמב״ם, אם לא תדעי לך יפתי אשר בנשים איזה דרך הלכו, אם את לא יודעת באיזה דרך הלכו לפנייך,
צאי והסתכלי בדריכות ופסיעות של רגלי הצון. תראי איפה השאירו שביל שכבשו ברגליים, רגלי הצון. ושם תראי את הגדיים שלך, את אותם הדרים אצל משכנות הרועים. זה דמיון, אומר הרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא משיב לכנסת ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, לעם ישראל, לכי בדרכי אבותייך הרועים והנביאים אשר ניבאו עלייך ותנצלי מעול גלותך. אם אנחנו נלך על, על, הכבי, על השביל שכבר כבשו אבות אבותינו ברגליהם עבורנו, אז אנחנו בעצם מקלים על עצמנו את הדרך הזאת, של הגלות הארוכה הזאת. והנמשל על פי רשי, כנסת ישראל שואלת את הקדוש ברוך הוא, איך הוא יראה אותנו ואיך הוא ינהיג אותנו, את העם שלנו, שלו בגלות. כנסת ישראל מבקשת מהקדוש ברוך הוא שידריך אותה, כדי שהיא לא תהיה גולה ומטולטלת בין הגויים. והקדוש ברוך הוא משיב לה, לכנסת ישראל, לנו, שכדי להחזיק מעמד בגלות, עלינו לצעוד בעקבותיהם של הדורות הקודמים ולשמור על המסורת. כי העיקר זה המעשה, פשוט ללכת. ללכת בכביש שכבר כבשו, או בשביל שכבר נכבש ברגליהם של אחרים לפנינו. אז אנחנו, לפני שאנחנו נעבור לשיר שלנו, אנחנו מקדישים את השיעור בשם כל ישראל לזכות המצפים לזרע בר קיימה, אסתר לאה בצילה וחיים בן פייג הציביה, מוריה חיה בציגלית זהבה ומשה מרסל בן דבורה, ניקול מרים בצרה וגל יצחק בן סמדר, ולזכות המצפים לזיווג גגון בר קיימה משורש נשמתם, הדס בת אגר, רויטל בת בתיה, ישראל בן חיה, רבקה בת חיה, חיה אליזה בת מזלית, דנדן דוד בן סמדר ובר אליעזר בן סמדר, ולהבדיל להחלמה מהירה ורפואה שלמה ובריאות טובה גוף ונפש של אמיליה בת אסתר, שאלה שולה בת זינת, חנה בת שוליקה, הרב יעקב צבי בן ליבה, הרב שמריהו חיים יוסף בן פשה מרים, נועה בת תמר, פזית בת נעמי, מירי בת רחל, רבקה בת מרים וליה בת רבקה, בתור שאר חולי עמו ישראל. אז השיר שהיום בחרתי קוראים לו ללכת, והמילים לא אולי בהכרח מדברות בדיוק על מה שאנחנו מדברים, אבל זה שיר שאני מאוד אוהבת, והמילים שלו הולכות ככה. זה שיר של לירן דנינו. אם לא תחכי לי בסופו של היום, תהי חלום שעה בשעה. אם תלכי ממני בסופו של דבר, מה שנשאר יהיה חסר השראה. אם את עקבותייך לא אדע לנחש, אני לוחש לך, יש בי דמעה. אם תלכי ממני לשדה של אחר, לא אבטר לך, אולי את טועה. וללכת זה נותן לי כוח. בלילות רק איתך והלב הוא שלך. וללכת נותן את הכוח לא להיות שלם. אני רוצה. אם את עקבותייך לא אמצא לעולם, ואם כולם יגידו עזוב, לא אפסיק ללכת בשבילך, אהבה, תהי קרובה, יהיה לנו טוב. אז אנחנו נעבור בשיר, שנייה, אנחנו נעשה שיתוף. רגע, לימדו אותי לעשות ככה. הנה. אני אגביר עד הסוף שיהיה לכם ווליום.